שלום לכולם, אנחנו בפרק שישי מהלכות תלמוד תורה מתוך ספר המדע. הערה אחת לגבי מה שלמדנו אתמול בפרק החמישי. אמרנו שכל מי שרוצה לקבוע לו שיעור במדרש הלכה צריך לבקש רשות מרבו המובהק לפני שעושה את הדבר הזה. היום שאלתי את מורי ורבי הרב חיים סבתו, אמרתי לו, תשמע, מעולם לא ביקשתי ממך רשות לתת שיעור, מעביר שיעור בדף היומי, מעביר עוד איזה שיעור פה שם. אז הוא אמר לי, תראה, מה שמדובר פה זה לא סתם להעביר שיעור, זה מדובר לפסוק הלכה. ולא רק לפסוק הלכה שכתובה למשל בבן איש חי ובילקוט יוסף, לפסוק הלכה חדשה שלא נכתבה בכלל. ואם אתה רוצה לחדש הלכה שלא נאמרה ולא דנו בה בכלל, אז אתה צריך לבקש רשות מרבך המובהק. טוב, עכשיו הלכה א', כל תלמיד חכם. אתמול עסקנו בפרק ה' בכבוד רבו, היום אנחנו עוסקים בכבוד כל תלמיד חכם. הלכה א', כל תלמיד חכם מצווה להדרו, אף על פי שאינו רבו, שנאמר מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. זקן שקנה חוכמה, וממתי חייבים לעמוד מפניו, מי שיקרב ממנו בארבע אמות, עד שיעבור מכנגד פניו. זה גמרא במסכת קידושין שדנה שם בכבוד שעושים לתלמידי חכמים. הלכה ב', אין עומדים מפניו לא בבית המרחץ ולא בבית הכיסא, שנאמר תקום והדרת, כי מה שיש בהידור. כל מקום שמותר ללמוד בתורה, אז במקום הזה צריכים לעשות כבוד לתלמידי חכמים. אין בעלי אומנויות חייבים לעמוד בפני תלמידי חכמים בשעה שעוסקים במלאכתן, שנאמר תקום והדרת. מה הידור? שאין בה חסרון כיס, אף כי מה שאין בה חסרון כיס. ואם אתה בעצם צריך לעמוד, אז ממילא אתה פוסק מעבודתך, ומן הסתם אתה מחתים רגע כרטיס כי עצרת את העבודה. ומנין שלא יעצים עיניו מן החכם כדי שלא יראו עד שלא יעמוד מפניו, שנאמר ויראת מאלוהיך. כל דבר שהוא מסור ללב נאמר בו ויראת מאלוהיך. כן, הגמרא שם גם דנה במקרה שבן אדם עוצם את העיניים לפני שהחכם בא, עוצם את העיניים לפני שבעצם הזקן מגיע לפניו. הלכה ג', אין ראוי לחכם שיטריח את העם ויכוון עצמו להם כדי שיעמדו מפניו, אלא ילך בדרך קצרה ומתכוון שלא יראו אותו כדי שלא יטריחן לעמוד. בן אדם לא צריך לעשות טקס שהוא נכנס בשביל שכולם יעמדו מפניו. ישתדל להיכנס בשקט, ישתדל להיכנס בצנעה ממקום צדדי שלא יראו אותו בשביל לא להקים את כולם. והחכמים היו מקיפין והולכים בדרך החיצונה שאין מכיריהן מצוין שם כדי שלא יטריחום. הלכה ד', רוכב הרי הוא כמהלך, וכשם שעומדים מפני המהלך כך עומדים מפני הרוכב. כן, גם חכם שרוכב על בהמה, מי שברכב צריך היום לא יודע אם זה רכב כמו בהמה, בזמנם שחכם היה רוכב על גבי בהמה, שהבהמה עם החכם עוברת צריך לעמוד מפניו. הלכה ה', שלושה שהיו הולכים בדרך, הרב באמצע, גדול מימינו וקטן משמאלו. כן, הגמרא שאומרת, רבי יהודה אומר, מי שהולך לפני רבו הרי זה בור, ואלה הולכים שלושה, הרב הולך באמצע, הגדול מימין והקטן משמאל. הלכה ו', הרואה חכם שאינו עומד מפניו עד שיגיע לו לארבע אמות, כיוון שעבר ישב. כן, אתה רואה תלמיד חכם מתקרב אליך, אתה לא צריך לעמוד, רק שיגיע אליך במרחק של 4 אמות. אחרי שהוא עבר אותך אתה יכול לשבת. ראה אב בדין עומד מלפניו משיראנו מרחוק מאלו עיניו, ואינו יושב עד שיעבור מאחריו 4 אמות. אבל אם רואה אב בדין עובר לפניו, ברגע שאתה רואה אותו מאלו עיניו אתה צריך לעמוד. אחרי שעבר אותך מרחק 4 אמות תשב. ראה את הנשיא עומד מלפניו ולא עיניו, ואינו יושב עד שישב במקומו, עד שיתכסה מעיניו. כן, עם נשיא שעבר צריכים לעמוד מרגע שעובר עד רגע שנעלם ממך לגמרי. והנשיא שמחל על כבודו, כבודו מחול. כשהנשיא נכנס כל העם עומדים ואינם יושבים עד שיאמר להם שבו. כשאב בדין נכנס עושים לו 2 שורות ועומדים מכאן ומכאן עד שנכנס ויושב במקומו, ושאר העם יושבים במקומן. הלכה ז', חכם שנכנס כל שיגיע לו ב4 אמות עומד מלפניו, אחד עומד ואחד יושב עד שנכנס ויושב במקומו. בני חכמים ותלמידי חכמים בזמן שהרבים צריכים להם מקפצין על ראשי העם ונכנסים למקומם, ואין שבח לתלמידי חכמים שיכנסו לאחרונה. כן, מקפצין על ראשי העם, בזמנם היו יושבים כולם על הרצפה, בשביל שהרב הגיע למקום שלו ממילא היה צריך לדלג מעל ראשיהם של כולם. זה לא ראוי שיעשה דבר כזה, אבל אם עכשיו כולם צריכים אותו, אין בריכה, שייכנס ויעבור על ראשי כולם. יצא לצורך, חוזר למקומו. בני חכמים בזמן שיש בהם דעת לשמוע, הופכים פניהם כלפי אביהן, אין בהם דעת לשמוע, הופכים פניהן כלפי העם. חטא, תלמיד שהוא יושב לפני רבו, תמיד אינו רשאי לעמוד מפניו, אלא שחרית וערבית בלבד,
שלא יהיה כבודו מרובה מכבוד שמיים. אנחנו מקבלים על עצמנו עול מלכות שמיים פעמיים ביום בקריאת שמע של ערבית ושחרית. ואם עכשיו אתה נמצא מפני רבך כל היום ואתה תעמוד לפניו 4 פעמים, יוצא שאתה עושה כבוד לרב יותר ממה שאתה עושה כבוד לשמיים. ולכן בעצם מספיק לעמוד מפניו פעמיים, בוקר וערב. הלכה ט' מישהו זקן מופלג בזקנה, אף על פי שאינו חכם עומד לפניו. כן, הגמרא שם מביאה את דברי איסי בן יהודה שהיה עומד גם בפני זקנים גויים, היה אומר כמה הרפתקה עברו על אותם סבא דבבל, כמה הרפתקאות עברו על הזקנים האלה של בבל במהלך חייהם. רבי יוחנן היה קם גם כן רבי יוחנן היה קם מפני סבא דבבל. רבא לא היה קם מפני סבא בבבל, הוא לא היה עומד בפניהם. אני קורא שוב, מי שהיה זקן מופלג בזקנה אף על פי שאינו חכם לא עומדים לפניו, ואפילו חכם שהוא ילד עומד בפני הזקן המופלג בזקנה. אם יש תלמיד חכם צעיר גם צריך לעמוד בפני הזקן, ואינו חייב לעמוד מלוא קומתו, כן, ואינו חייב לעמוד מלוא קומתו אלא כדי להדרו. כן, מספיק לעשות הידור, לא צריך לעמוד לגמרי. ואפילו זקן קוטי מהדרין אותו בדברים ונותנים לו יד לסומכו, שנאמר מפני שיבה תקום כל שיבה במשמע. תלמידי חכמים אינם יוצאים בעצמם לעשות עם כל הקהל בבניין וחפירה של מדינה וכיוצא בהן, כדי שלא יתבזו בפני עם הארץ. הגמרא שם אומרת לאו בני מייפק תלמידי חכמים באוכלוזה, שתלמידי חכמים לא יוצאים לעשות את עבודות העיר כולם עם כולם. עכשיו נהיה איזה פיצוץ בעיר, כולם מגייסים את כולם לבוא לעבוד לסדר, תלמידי חכמים לא עושים את זה, בשביל שלא יתבזו בפני עמי הארצות. ואין גובים מהם לבניין החומה ותיקון השערים ושכר השומרים וכיוצא בהם, ולא לתשורת המלך. הגמרא אומרת לא גובים מהם לא ארנונה וכל הדברים האלה. ואין מחייבים אותן ליתן המס, בין מס שהוא קצוב על בני העיר בין מס שהוא קצוב על כל איש ואיש, שנאמר גם כי יתנו בגויים אתה אקבצם, ויחילו מעט ממסע מלך ושרים. וכן אם הייתה סחורה לתלמיד חכם מניחים אותו למכור תחילה, ואין מניחים אחד מבני השוק למכור עד שימכור הוא. כן, אם יש תלמיד חכם שיש לו סחורה למכור ועכשיו השוק מלא סוחרים, אנחנו לא רוצים שישרוף את היום שלו כל היום בהמתנה למכור את הסחורה שלו, אז מה שבעצם אנחנו אומרים לכל הסוחרים לסגור והוא מוכר תחילה. זה גמרא במסכת שבועות. אם היה לו דין והיה עומד בכלל בעלי דינים הרבה, מקימין אותו ומקדימין אותו ומושיבין אותו. אותו דבר אם הוא בא לדון באיזה דין, דנים אותו באיזה משהו, לא נותנים לו להמתין לחכות בתור, וגם מושיבין אותו לפני שדנים אותו. הלכה י"א, עוון גדול לבזות החכמים ולשנאותן, ולא חרבה ירושלים עד שבזו בתלמידי חכמים, שנאמר ויהיו מלעיבים במלאכי אלוהים ובוזים דבריו ומתעתעים בנביאיו. זה פסוק בספר דברי הימים, כלומר בוזים מלמדי דבריו. וכן זה שאמרה תורה אם בחוקותיי תמאסו. מה זה אם בחוקותיי תמאסו? מלמדי חוקותיי תמאסו, זה המואס בתלמידי חכמים. כל המבזה את החכמים אין לו חלק לעולם הבא, והרי הוא בכלל כדבר השם ביזה. כן, הגמרא מביאה דוגמה, כל מי שאומר מה אם מעני אלן רבנן, וכי פעם התירו לנו עורב וכי התירו לנו חזיר. הלכה י"ב, אף על פי שהמבזה את החכמים אין לו חלק לעולם הבא. אם באו יודעים שביזה אפילו בדברים חייב נידוי ומנדים אותו. כן, לא אומרים פה קים לבית הרבה מיניה, מכיוון שאין לו חלק לעולם הבא אז כבר לא נעניש אותו פה, לא, גם כן מנדים אותו פה. ומנדין אותו בית דין ברבים וכונסים אותו ליטרה זהב בכל מקום ונותנים אותה לחכם. והמבזה את החכם בדברים אפילו לאחר מיתה מנדים אותו בית דין, והם מתירין אותו כשיחזור בתשובה. ברגע שעשה תשובה מתירין לו את הנידוי. אבל אם היה החכם חי אין מתירין אותו עד שירצה זה שנידהו בשבילו. כן, אם החכם חי לא מתירים את הנידוי אפילו אם עשה תשובה עד שיבוא וירצה אותו בפניו. וכן החכם עצמו מנדה לכבודו לעם הארץ שהפקיר בו, ואין צריך לא עדים ולא התראה. כן, תלמיד חכם יכול לנדות בלי עדים ובלי התראה את מי שביזה אותו, ואין מתרין לו עד שירצה את החכם. ואם מת החכם באים שלושה ומתירים לו, ואם רצה החכם למחול לו ולא נידהו הרשות בידו. הלכה י"ג, הרב שנידה לכבודו כל תלמידיו חייבים לנהוג נידוי במנודה. כן, אם הרב נידה מישהו בגלל שביזה אותו, התלמידים של אותו רב מחויבים בנידוי הזה. אבל תלמיד שנידה לכבוד עצמו אין הרב חייב לנהוג בו נידוי. אבל
כל העם חייבים לנהוג בו נידוי. וכן מנודה לנשיא, מנודה לכל ישראל. מי שהנשיא נידה אותו, מנודה לכל עם ישראל. מנודה לכל ישראל אינו מנודה לנשיא. מנודה לעירו, מנודה לעיר אחרת. מנודה לעיר אחרת אינו מנודה לעירו. י"ד. במה דברים אמורים? ומי שנידו על שביזת תלמידי חכמים, אבל מי שנידו על שאר דברים שחייבים עליהם נידוי, אפילו נידה הוא קטן שבישראל, חייב הנשיא וכל ישראל לנהוג בו נידוי עד שיחזור בתשובה, שיחזור בתשובה מדבר שנידו בשבילו ויתירו לו. כן, כל מה שאמרנו שאפשר למחול ולהתיר את הנידוי ולא כולם מחויבים לנידוי הזה, זה דווקא בנידוי שביזה תלמיד חכם. אבל יש רשימה של 24 דברים, זה גמרא בברכות בירושלמי פרק י"ט, ככה הביא פה את הגמרא כסף משנה, ואומר על 24 דברים מנדין את האדם, בין איש בין אישה, ואלו הן: המבזה חכם אפילו לאחר מותו, המבזה שליח בית דין, שליח בית דין בא לקרוא לבן אדם לבוא לדין, מי שמבזה אותו חייב נידוי. הקורא לחברו עבד, אם אתה מכנה את החבר שלך עבד, מי ששלחו לו בית דין וקבעו לו זמן ולא בא, מזלזל בדבר אחד מדברי סופרים, ואין צריך לומר מדברי תורה. מי שלא קיבל עליו את הדין, מנדין אותו עד שייתן, כן, בית דין גזרו עליו משהו, לא מקבל, הוא בנידוי עד שלא יקבל. מי שיש ברשותו דבר המזיק, כגון כלב רע או סולם רעוע, מנדין אותו עד שיסיר הזקו. בן אדם שמחזיק כלב רע בביתו, בן אדם שיש לו סולם רעוע. המוכר קרקע שלו לעובד כוכבים, מנדין אותו עד שיקבל עליו כל אונס שעבור מן העובד כוכבים לישראל חברו בעל המצר, ושמוכר את הקרקע שלו לגוי. גם כן, המעיד על ישראל בערכאות של עובדי כוכבים, והוציא ממנו בעדותן ממון שלא כדין ישראל, מנדין אותו עד שישלם. טבח כהן שאינו מפריש המתנות ונותן לכהן אחר, מנדין אותו עד שייתן. המחלל יום טוב שני של גלויות, אף על פי שהוא מנהג, מנדים אותו. כן, זה תושבי חוץ לארץ, לא בארץ ישראל. העושה מלאכה בערב פסח אחר חצות היום, המזכיר שם שמיים לבטלה או לשבועת בדברי הווי, המביא את הרבים לידי חילול השם, המביא את הרבים לידי אכילת חודשים בחוץ, המחשב שנים וקובע חודשים בחוץ לארץ, המכשיל את העיוור. כן, הראב"ד פה אומר מה זה המכשיל את העיוור, אומר כגון מי שמכה את בנו הגדול. הגמרא אומרת שפעם אחת אמתו של רבי ראתה אחד שהיכה את בנו הגדול, אמרה לו תהיה בנידוי. 18, המעכב הרבים מלעשות מצווה, מי שלא נותן לרבים לקיים מצוות. טבח שיצא טרפה מתחת ידו, טבח שלא בדק סכינו לפני חכם. איך היו מכבדים תלמיד חכם? נותנים לו לבדוק את הסכין. המקשה יצא לדעת, מי שגירש את אשתו ועשה בינו ובינה שותפות או משא מתן, המביא להן להיזקק זה לזה כשיבואו לבית דין, מנדים אותם. כן, הם משאירים לעצמם כל מיני עניינים פתוחים וגורמים לעצמם לבוא לידי איחוד. חכם ששמועתו רעה, המנדה מי שאינו חייב נידוי. הראב"ד מוסיף פה עוד כמה מקרים: חכם שהורה להתיר במים שאין להם סוף להינשא בהם לכתחילה. עד כאן, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.